نروح خلاص روح يلا لا على ابوكم بكر الو خمس دقائق على بكره شو خلاص مش بغرة ديك اكفى يلا روح بيت يلا طخ ما تبحشين ذلك الدولة مش عليه ذلك الدولة مش عليه هو مين هذه الصحافة هاي الحرية هاي السلام اللي بيعملنا فيه يلا روحوا يلا روحوا البيت روحوا البيت لوين يا بنات روحوا البيت تنزلوا تنزلوا لا تنزلوا איפה אתם באמת? שומעים אותי גם? איפה אתם? יופי. מה ערוץ לא לצלם פה? חיות, דיסקאברי. כל רמאללה זה ג'ונגל, יש שם קופים, כלבים, מה הקשר? גורילות. הבעיה שהחיות עכשיו סגורות שם, הם לא יוצאות. מה? לא, אנחנו בני אדם, הם חיות. להם אין צלם אנוש, לנו יש. זה ההבדל בין... מה? נצלם, אכפת לי, אני חשבן, למישהו נראה לך. זה גם הרמטכ"ל לי בעצם. אני חולצה. גם למטה, גם את הלבנה. שלום. אני נכנסתי מפה לפני שעה, אמרת לי אמרתי לך אני חוזר מפה, אמרת לי כן. קודם היה אפשר, עכשיו אי אפשר, זה מה טוב, אז איפה אני אלך עכשיו? תגיד, אני בירושלים. לא, איפה אתה גר? איפה אתה גר? בירושלים. אתה יכול להגיע לירושלים משם גם. לך קריית גת, אתה יכול להגיע לירושלים. אתה נותן לי נייר לצאת במחסום פרקוביה? לא מצאו אותי. בסדר, גם פה לא. אז איך אני באתי לפה? אמרתי לך, אני לא מחליט את זה. שאלתי אותו לפי שאני אכנס, אמר לי בסדר, אתה תיכנס, שאלתי אותו, אמרתי לו אני מוצא מבוא, אמר לי כן. לא יצאתי ככה סתם, לא נכנסתי ככה סתם. מה? החייל אמר לי, אמרתי לו מתי הייתי פה. מה? טוב, שקט, היום נכנסתי. שקט, תקשיב לי. קודם היה אפשר להיכנס, עכשיו אי אפשר, זה מה שיש יותר להגיד לך. לא יודע, לך, איך לא יודע, אני נכנסתי פה. אני לא צריך לפתוח את הפתרונות האלה, נכון? בסדר, אבל איזה פתרונות? אני פותר פתרונות, אני סך הכל חייל שעומד בסדר, אבל במחסום. אני שאלתי אותך לפי שאני אכנס, איפה ללכת עכשיו? מה, אני אשם בכביש? לא יודע. איך לא יודע? לא יודע מה להגיד לך, אני לא צריך לפתור הכל. פיצר. סטייר. טוב, אתה יכול להסביר לי איפה אני אלך עכשיו? לא. טוב, אני אשאר על המחסום יעני? שער קצת רחוק משם. מניח כן? שגם משם יפנו אותך, אני לא יודע מה להגיד לך. בסדר, אבל זה לא בסדר מה שאתם עושים. סטייר. שאלתי אותך או לא? תגיד לי. שאלת אותי. אז מה אמרת לי? באותו רגע היה אפשר. טוב, עכשיו איפה אני אלך? עכשיו תגיד. מכאן אתה לא יכול לעבור. משם יש סיכוי שאתה תעבור. אוקיי? אתה ישראלי? כן? אוקיי? משטרה? אני עמוס עכשיו. אני לא נכנסתי משם. לא מוצאים מישהו לא נכנס מהמאות. תגיד להם שמפה אתה לא יכול להיכנס, אתה תקוע בין פה לפה, והם צריכים לסדר. אני לא אחראי על זה. טוב, אני רוצה לדבר עם הקצין. אתה לא יכול לדבר עם הקצין, קדימה. למה לא יכול? כן, אמרתי שאי אפשר. אני עכשיו דיברתי איתו, זה מה שהוא אמר לי, אין לי יותר מה להגיד לך, קדימה. טוב, איפה? אני רוצה לדבר אותו. אמרת לי שאתה אמרת לי שאני מוצא אותך? כן. טוב. עכשיו לך. איפה ללך? אמרתי לך, לתרקומיה. קדימה. זה הקצין? קדימה, לך. זה הקצין? כן, זה הקצין. אתה רוצה לדבר אותו. לך לשם, אני אדבר איתו. מה? לך, נו. טוב, אני רוצה לדבר עם הקצין. יאללה, קדימה, הזמנת אותי, קדימה, לך. מה, אתה רוצה להרים יד? לא, אני לא מרים עליך שום יד. טוב, רוצה לדבר עם הקצין, זה מה שמגיע לי. איפה ללכת? תשמע, איפה ללכת? שים את עצמך במקום שלי, איפה ללכת? לירושלים? מה? צריך להגיע לירושלים? כן? לך סע למג"ב, צריך לנסוע לירושלים. טוב, תן לי נייר שיוציא אותי משם, יאללה. אין בן שלך, משטרה, מטפלים בך, אתה עברת על החוק? אני עברתי מפה. עברת על החוק. טוב, מה שאלתי את החייל, לפי שאני אכנס, לא הייתי רוצה להיכנס. אם הוא לא מוציא אותי, לא הייתי רוצה להיכנס. הם יוציאו אותך. שאלתי אותה, אתה מוציא אותי מפה? אמר לי כן. אמר לי, אני מוציא אותך, הנה הוא. זה לפני שעה. זה לפני שעה, אז מה, אני... תקשיב לי! כן, אני מקשיב לי! לך למג"ב! לך למג"ב! שקט! סתום את הפה. לך למג"ב,
הם אחראים עליך, משטרת ישראל. אוקיי, לא אני. לא מוציאים אותי, אני יודע מה אני אומר לך. אני גם לא מוציא. אני שאלתי אותך. זהו, מפה אתה לא יוצא, נקודה. מפה אתה לא יוצא. אני שאלתי אותך. מפה... מה, אתם עושים צחוק על אנשים? מפה אתה לא יוצא גם. שים את עצמך במקום שלי. שם את עצמך, אמרתי לך גם מה לעשות. מראש לעמוד. ראס אל עמוד? מה עשית פה? באתי מפה, יש לי סחורה בתרקוביה. בכפר תרקוביה. אמר לי לאן אמרת לתרקוביה יש לי סחורה. אמר לי בסדר, אמרתי לו אתה מוציא אותי לפי שאני אכנס. אם היה אומר לי לא הייתי חוזר. צא. יאללה, צא, צא. בגלל השמטות שלנו. באותו רגע היה מותר לנו להעביר אותו. הערבי ישראלי היה מותר להעביר אותו. עכשיו אי אפשר להעביר אותו. תוציא אותי טוב בקטע הזה, לא רע. אני הולך לצאת רע מדי. איך אני יכול להוציא אותך טוב? נוסע. איי. תפיל את זה על אלה מלמעלה, לא עליי. מה זה? איפה אתה גר? אין אתה סכום. מאיפה באת? من وين؟ شخيم عند الدكتور امبارح فتت كان سجور شخيم اليوم رحت عند الدكتور شيء מתי הלכת לדוקטור? מתי? امبارح מתי? וين? בבוקר? בסבח? لا بكر امبارح אתה יכול ללכת? אתם תחזרו. יש תרופות, החייל יש תרופות, אני חולה, אני מכיר את אף אחד. איפה היית? איפה היית? הייתי בעבודה, סקרו. אתמול הייתי חולה. הלכתי בחולה בכפר שאני עובד שם בלילה. אמרו לי תלך הביתה. היית מחסום חווארה, אמרו לי תצא הביתה. בחווארה? כן. נו, למה לא יצאת בחווארה? יצאתי ממחסום חווארה לביתה, כן. אבל אני גר בבית פוריק, אני לא מכיר את אף אחד בשם. לא יכול לעמוד... תסתכל, זה התעודת שלי. אתה לא יודע שסגור? אני לא יודע סגור. הייתי עובד, אני שבוע, לא יודע, עברתי ממחסום היה בטוח. דרך לבית פוריק, אל תחזור. אתה? אני עובד בעירייה. מה זה? אני בעירייה בשכם. נו. גמרנו עבודה, אמרו תלכו הביתה. מתי נכנסת לשכם? יום שבת. בשבת? יום שבת בבוקר. נו. איך נכנסת? לא, המחסור. מפה? למה עובדים בעירייה. לא נכנסת מפה. לא נכנסת. כן, נכנסתי מפה. לא נכנסת. בשעה 10, والله. לא נכנסת מפה. حط ربي من بو تبي لي توبة. كل زمان نخلصين من بو نتصير من بو תקשיב. גם לא מטייל בשכם. שם פרטי מחמוד, שם משפחה ערבי. עד כאן. מספר 911 728 681. שווה.